כמובן, אילנה קוריאל נמצאת בבאר שבע, באזור של חיסונים, מתחם חיסונים. אילנה, עשי לנו טובה, תביא חדשות טובות. תגידי שמסתערים כן, שם, אנשים עומדים אחד על השני. כן, בוקר טוב, ועטילה. אז אנחנו נמצאים במתחם החיסונים של קופת חולים כללית, וכמו שאתה יכול לראות מאחוריי, הוא די ריק, וזה חבל. אני באמת שמעתי אתכם במשדר מתייחסים לבחור בחוף הים שאומר שיש לו חיסון טבעי. בבקשה, אל תקשיבו לדברים האלה ולכו להתחסן. הנה, אני התחסנתי כבר מנה שנייה, ונמצאת איתי שני קציר, מנהלת מתחם החיסונים פה בהיכל הקונכייה. שני, איך אתם משכנעים את הצעירים לבוא ולהתחסן? האמת שאנחנו לא צריכים כל כך לשכנע אותם. בשבוע האחרון אנחנו רואים עלייה מאוד גדולה של מתחסנים צעירים במנות ראשונות. כל התנועה מתחילה בשעות הערב. השבוע במתחם הזה חיסנו בממוצע 1,300 חיסונים ביום. אז מה שאני רואה פה בבוקר, שאין פה תורים, זה לא מייצג. זה לא מייצג. אנחנו מברכים על זה שמגיעים המון מתחסנים, והמצב שבסוף היום אנחנו נושמים לרווחה ויודעים שהציבור יתחסן. מה הגיל הממוצע של המתחסנים עכשיו? יש הרבה צעירים שמגיעים להתחסן, נשים בהיריון. אני יכולה להגיד לך שהכללית מנגישה את החיסון לכל אחד ואחד. המוקדים שלנו עוסקים בזימון תורים של מטופלים מעל גיל 50, ללא לאות. הכללית גם מנגישה את החיסון הזה לחולים, אם זה בבית, חיסונים בבית. שני, את יודעת מה היית אומרת למישהו שאולי חושש להתחסן, או אומר לעצמו, אני, החיסון אצלי זה טבעי, אני לא צריך. אני חושבת שכולנו צריכים להפנים שכדי לסיים את המגפה הזו חייבים להתחסן ולחזור לחיים הנורמליים שהיו לנו לפני הקורונה. אוקיי, תודה שני. אז כן, שוב, אנחנו נמצאים פה בבאר שבע, עיר שמוגדרת כתומה, רק שכונה אחת צהובה, רק שכונה אחת חזרו הילדים הבוקר למוסדות החינוך. רוב מוסדות החינוך פה בבאר שבע סגורים, אז באמת כדי לחזור לחיים וכדי לפתוח עוד ועוד תחומים, תרבות, לפתוח את כל מוסדות החינוך, חשוב ללכת להתחסן. תודה רבה, כן. אילנה קוריאל.